עברנו משלב האוכל לשלב הקינוחים. שימו לב, כולם מבסוטים וכולם מחכים לרגע של הטעימה הראשונה. זה בדיוק כמו עוגה של חתונה שכולם רוצים לקבל את הפרוסה. אתם מאשרים? כן. בטח. בטח. תודה רבה. אני הצלם, אני מקבל הרבה כסף. כן, תודה רבה. כי אני צריך לערוך. אף פעם אני לא עורך. יאללה, תהנו. תודה. רק בשמחות ושרות טובות. בקרוב אצלנו, אצלנו לחנוכת הבית. רינה תפתיע אתכם, אני לא אספר לכם.